שלום לכם. אני מתחיל בבשורה ששמעתם בוודאי, אבל אני רוצה להגיד אותה באופן רשמי. מדינת ישראל חתמה עם חברת מודרנה על הסדר של יאפשר לנו לקנות חיסונים. החברה מתקדמת בפיתוח, הם טוענים שהם יכולים להגיע לזה באמצע השנה הבאה. אנחנו מקווים שהם יצליחו, אין לנו ביטחון בכך, אבל אנחנו מעוניינים לקבל את החיסונים הללו, אם יפותחו, לכשיפותחו, זה שם אותנו במקום מאוד טוב בעולם. אנחנו כמובן ממשיכים במאמצים שלנו פה במדינת ישראל, במכון הביולוגי, ואנחנו מקווים גם שם להגיע לתוצאות. זה כמובן יפתור לנו את הדילמה שהוועדה הזאת עסוקה בה כל הזמן, איך לעצור את התפתחות המחלה מצד אחד, ומצד שני להמשיך כמובן את המשך פתיחת הכלכלה. יש עלייה תלולה למדי של התחלואה. אנחנו נדבר בישיבה הזאת על האמצעים השונים של בלימת העלייה הזאת, ויש לנו גם, אנחנו באים עכשיו, בני גנץ ואנוכי וגם שר טרופר, אנחנו באים מפגישה עם נציגים של אגף, או יותר נכון המגזר העסקי שעוסק בתרבות, במופעים. אנחנו מתכוונים לעזור להם לפתוח את זה תחת מגבלות של משרד הבריאות, ועל כך אני מקווה להשלים את העבודה תוך 24 שעות. אני מחזיק פה דוח של האקונומיסט שמדרג את מדינות העולם בדרך שבה הם טיפלו בבעיית הנגיף. אנחנו מדורגים בין 7 המדינות המוצלחות, קיבלנו מה שנקרא ציון טוב מאוד. ועם זאת, אני אומר, זה בסך הכל משקף את העבר, הוא לא משקף את העתיד. העתיד מתחיל כרגע. יש לנו עליית תחלואה, צריך להוריד אותה, צריך להמשיך לפתוח את המשק. אנחנו נדבר גם היום על דרך אחראית לעשות זאת גם בתחבורה, אבל אנחנו חייבים לטפל בעלייה הכללית וגם במוקדי התחלואה הספציפיים. נדרשנו לכך בוועדת שרים מיוחדת לפני הישיבה הזאת, ונדווח על כך. שר הבריאות, בבקשה. אדוני ראש הממשלה, ראש הממשלה החליפי, חבריי השרים, אכן בתקופה האחרונה במשרד מתקיימים דיונים אינטנסיביים, ואנחנו עוקבים אחרי פיתוחים שונים ברחבי העולם, פרסומים של החברות השונות על ההתקדמות שלהן בנושא החיסון האפשרי לקורונה. יש אכן פעילות רבה בתחום הזה. מכל הבדיקות שלנו עולה שחברת מודרנה, שמקורה בארצות הברית, כנראה נמצאת בשלבים מתקדמים יותר בפיתוח החיסון. כרגע הם לקראת מה שנקרא שלב שלישי, כבר ניסויים מעשיים, ואכן לפי התחזיות שלהם ושל מומחים, יכול להיות שבעוד פרק זמן של מעין חצי שנה לשנה הם כבר יהיו ערוכים לייצור לאחר הניסויים. ישראל חתמה יחד כנראה עם עוד מספר מדינות עם חברת מודרנה על רכישת אופציה לחיסון אם וכאשר יגיע. אנחנו מקווים שיגיע. ההנחיה הברורה שלי במשרד להמשיך ולחפש אפשרויות נוספות, לא לשים את כל הביצים בסל אחד, וכפי שכבר שמענו מראש הממשלה, אנחנו ודאי עם שתי העיניים על הדברים שקורים כאן בישראל, אם זה במכון הביולוגי ואם זה בחברות נוספות, בתקווה שגם פיתוח כחול לבן יגיע. יחד עם זאת, גם בתחזית האופטימית ביותר בחודשים הצפויים אין כנראה שום פריצת דרך בנושא החיסונים, ולכן גם בעקבות הדיון כאן נבקש לשמור על מקסימום פתיחות, אבל עם מקסימום זהירות של הציבור ושמירה קפדנית על כל הנחיות משרד הבריאות. תודה רבה.